כשאת הולכת עם בורא עולם אחר האמת שלך, את יודעת שיש בורא לעולם, את הולכת איתו באש ובמים. את לא אוכלת אוכל לא כשר, יארס העולם. תאכלי בננות כל היום, תפוחים כל היום, שום, אין אוכל לא כשר, לא נגיד באוכל לא כשר, יתהפך העולם אחי. יתהפך העולם, הקדוש ברוך הוא מחזיר באותה מידה אלייך, שהוא יהיה נאמן אלייך. אותו דבר שאת מתלבשת בצניעות, צוחקות עלייך קצת בנות, מה זה הסחבה הזאת, מה זה האוהל שאת לובשת, כל מיני משפטים, אני יודע, אני מכיר את זה, לא מכיר את זה לעומק, אבל אני יודע שהחברה היא יכולה לקלקל לצערנו הרב. בן אדם מתחיל לגדל זקן, שם כיפה, אומרים לו מה קרה, מישהו נפטר במשפחה? מישהו מת, מישהו כך, ולצערנו הרב זה מאוד משפיע, פתאום אתה רואה אותו מוריד את הכיפה. יש אנשים דתיים שלא שמים כיפה. אני לא רוצה לשפוט אותם. אבל אני פה פונה אליהם, אחי יקר שלי, אם השם הוא האלוקים, אתה יהודי אחי? אמרו לי בבלגיה, אל תלך עם כיפה. הלכתי עם כיפה על הראש שחור, באמצע בלגיה, ושיבוא וישתבח שם מולד, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, אדוני שומריך, אדוני צילך ליד ימיניך. אני יהודי, נולדתי יהודי, אך עד 120 אני אשאר יהודי, ואני אמסור נפש בתור יהודי, ואני אומר לכם, אני לא אתבייש בחיים שלי במי שאני. אתה מבייש את ההורים שלך, שמסרו נפש, באינקוויזיציה. כל הספרדים, שתדעו לכם, כל הילדות המזרח, יוצא במיוחד מרוקו. ההורים שלכם היו אנשים קדושים. אם תלמדו היסטוריה, תדעו שלפני 500 שנה אמרו להם להתנצר. הם לא התנצרו, הם מסרו נפש, אני יהודי. אני יהודי, אחי, אני הולך באש ובמים אחר היהדות שלי. אבא שלי היה מוכן למות, וסבא שלי היה מוכן למות, וסבא של סבא שלי היה מוכן למות על זה שהוא יהודי. ויש לי עקרונות, ואני לא אשבור את העקרונות שלי בחיים, אני הולך אחר האמת. וישתבח שמולד, ובורא עולם מחזיר לי בכפל כפליים. תהיה אמיתי עם עצמך. אל תבגוד.